Bénédiction avant la lecture de la Haftara. Baruch atah Amonai, Eloheinu melech ha'olam, asher bachar binvi'im tovim, veratza bedivrehem, hane'emarim be'emet. ברוך אתה אמוני, הבוחר בתורה ובמשה עבדו, ובישראל עמו, ובנביאי האמת והצדק. Bénédiction après la lecture de la Haftara. ברוך אתה אמוני, אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא, אמוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, אחור לא ישוב רקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אמוני, האל הנאמן בכל דבריו, רחם על ציון, כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע, במהרה בימינו. ברוך אתה אמוני, משמח ציון בבניה, שמחנו אמוני אלוהינו, באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אמוני, מגן דוד, על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו, אמוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אמוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי, תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אמוני, מקדש השבת.